ברוכים הבאים להדרכת תקן איזו 14001, או עם ירוק או עם סביבה. זוהי הדרכה שנתית באיכות הסביבה. בסוף ההדרכה קיים בוחן ידע. אנו מאחלים לכם צפייה מהנה. איכות הסביבה או הגנת הסביבה הוא תחום עיסוק הנוגע ליחסי הגומלין בין האדם לבין סביבתו, הטבעית או זו שנוצרה על ידו. התחום הוא גם פורה לאידיאולוגיות פוליטיות וחברתיות הקוראות להתחשבות רבה יותר בשיקולים סביבתיים במסגרת הפיתוח הכלכלי. איכות הסביבה בבית מדבר על אשפה, על ביוב, על חומרי הניקוי ועל ריחות. איכות הסביבה במפעל מדבר על פסולת, שפחים, חומרים מסוכנים ופליטות לאוויר. כשאנו באים לשאול למה לשמור על הסביבה, להלן התשובות: סיבות אקולוגיות, סיבות כלכליות, ולא פחות חשוב, סיבות בריאותיות. לא רק חשוב לנו לשמור על תקן הסביבה מסיבות שיווקיות, אלא ברצוננו לעמוד בכל החוקים וכל התקנות הקשורות לאיכות הסביבה. ברצוננו להיות הראשונים בעמידה בכל דין. תחומי הפעילות למניעה והסרה של מפגעים ומטרדים סביבתיים נוגעת בפסולת, ברעש, בהדברת מזיקים, קרינה, זיהום קרקע, חומרים מסוכנים, וכמובן חינוך והסברה. מטרות מרכזיות בתחום התקן איזו 14001 מדבר על קיום מערכת למניעת מפגעים סביבתיים, וכמובן סילוק המפגעים באופן יעיל בהקדם האפשרי, ממקרו למיקרו, מרמה ארצית לרמה פרטית. ניהול איכות הסביבה במסגרת של מערכת חייבת לכלול מבנה ארגוני, נהלים לקיום התקן, משאבים לטובת התקן, פעילויות תכנון, שיטות עבודה, תחומי אחריות, תהליכים, כאשר ההתייחסות חייבת להיות אקטיבית לכל נושא איכות הסביבה. מימוש המדיניות הסביבתית תפעל בשלושה מישורים: תוכניות לשיפורים סביבתיים, כאשר יהיה פתרון לבעיות ולמימוש פוטנציאלים, ניהול איכות הסביבה בשוטף, והיערכות לחירום במקרה של אירוע סביבתי. אזור חומ"ס יהיה נקי כאשר כל הנוזלים יהיו בתוך מעצרות והמקום יהיה מעוברר, נעול ומשולט. אנו נדרשים לקיים ניטורים לבדיקות שפחים. כמות הניטורים נקבעת על פי הגדרת פעילות המפעל לפי רישיון העסק, שייכות לענף תעשייה ספציפית, צריכה של מים וחשמל חודשית ושנתית. לפעמים נדרש להתקין מפריד שמנים. הפרדת פסולת נדרשת לטובת מחזור ולטובת נושא ההטמנה והפינויים. ציוד גילוי וכיבוי, בדיקת ציוד ואישור כבאות,
שפע חומס, ציוד לספיגה ולפינוי, תרחישים שיענו למה יכול לקרוא ואיך, תרגולות של מתי חירום וצוותי חירום, והדרכות לכל הצוותים ולעובדים. לוקחים אחריות וחושבים קיימות. נושא של מחזור, הפחתה במקור, שימוש חוזר ומחזור. לוקחים אחריות וחושבים קיימות. חיסכון באנרגיה, שימוש מושכל בצריכת חשמל. דרכים לחיסכון בחשמל, לדוגמה תאורה, ניצול תאורה טבעית, החלפת נורות פלורסנטיות ישנות בנורות מתקדמות, שימוש בגלי תנועה ושעון שבת, לדוגמה במתקני מיזוג אוויר, כיבוי המזגן כאשר יוצאים מהחדר, שימוש בגלי נוכחות, הטמפרטורה המומלצת כ-25 מעלות בקיץ ו-20 מעלות בחורף, כוונו את פתחי האוויר. לדוגמה, מערכות אוויר דחוס, הקטנת הלחץ של המערכת לערך הדרוש, בדיקה תקופתית לזיהוי דליפות האוויר ותיקונן, מניעת שימוש לא הכרחי, שמירה על מקדם הספק תקין, עבודה על פי תעוז, תעריף לפי עומס המערכת והזמן. כשאנו עובדים לפי תעוז, הגדרת השעות הצריכה ומחיר החשמל מופיע לכם מול עיניכם. אנו נשתדל ונתכוונן לעבוד כאשר השעות הצריכה שלנו הם יהיו בשעות פחות של עומס בחברת חשמל, ולכן המחיר יהיה נמוך בהתאם. אנו כמפעל התחייבנו לעמוד בארבעה עקרונות: מחויבות לאיכות הסביבה, מחויבות לעמידה בדינים באיכות הסביבה ובעמידה בכל דין, מניעה והפחתת זיהום, שיפור מתמיד כמובן. אנו מודים לכם על ההקשבה ומאחלים לכם הרבה בריאות ושמירה על איכות הסביבה.